ברוכים הבאים ללקראת שבת, תוכנית שכל מטרתה זה לברך אתכם ולהכניס אתכם למנוחה שלנו באדון בשבת. כאן איתי סשה וליליאן גרנובסקי, שמיועצים לזוגיות, הורות ומשפחה. וקרן, תודה שאת איתנו היום. כן. קרן היא חברה טובה, היא באה אלינו מהדרום, יש לה 5 ילדים, בעל במילואים, אז אנחנו ממש שמחים שאת איתנו כאן היום. ואנחנו נשמח לשמוע קצת את הניסיונות שלכם, את האתגרים שלכם, את הדברים מהיום-יום שאתם חווים. אז כיף שאת כאן. אנחנו נתחיל עם קטע מוזיקלי ונחזור לדבר. שלווה כי תציף נשמתי כנהר עושה ונייחל כנחשול אם כך או אם כך אספר ואומר בנפשי אך שמחה ושלום לי שלום בנפשי לי שלום לי שלום בנפשי לי שלום לי שלום בנפשי בנפשי קרן, אנחנו גם מכירות. מכירים? מכירים. כן, מכירים. אז רצינו, אבל לא נפגשנו מאז שהמלחמה התחילה. נכון. תוכלי לשתף, לספר על 3 חודשים? כן, בעצם זה התחיל ב6 ומשהו בבוקר, ששמענו את הטילים הראשונים שנורים. אנחנו גרים יחסית קרוב לסדרות, אז גם לכיוון שלנו היה בכל מקרה, שמענו את זה ומיד התעוררתי, לא הייתה אזעקה, לא היה כלום, ואז אמרתי לאבנר מיד שיש יורים. ובוא נבדוק בחדשות, לא היה כלום בחדשות, אז ככה היינו כמה רגעים באיקון להבין מה קורה, מה זה, מיד התחילו האזעקות, אז לקחנו את הילדים לממ"ד, הערנו אותם, ואז ככה, כמו בטח בכל הארץ, לאט לאט התחילו הדיווחים, אנחנו גרים לא רחוק מסדרות, וגרנו שם בעבר, וישנו גם חברים ומכרים, חלק היו נצורים בבתים שם, וכזה כאוס של מה קורה, מי קורה, חדשות איומות. אז זה היה מצד אחד ניסיון להשאיר את הילדים מחוץ לזה, שהם מבחינתם אין קהילה פשוט, ונשארים בבית, אזעקה בסדר, אבל בסך הכל בבית, ומצד שני לחוות את החדשות, אי אפשר, אני לא יכולתי שלא לקרוא את החדשות, כי זה היה, כמה שאני בדרך כלל, במצב רגיל, אני מנסה להפריד, וזה היה כל כך קיצוני, שממש הייתי ממש מחוברת לזה כל היום, ובמקביל לנסות לראות איך החברים שלנו יוצאים משם, שאנחנו, אמרתי לא רחוק מסדרות, אנחנו גורים אז שיבואו אלינו, הם לא היו יכולים גם לצאת, וככה מתקדם לו היום, לקראת אחר הצהריים מתישהו התקשרו לאבנר, אמרו לו שהוא מוקפץ למילואים, אז זה היה, אז איכשהו כל היום ככה, עוד הייתי ככה מוחזקת, מילדים והכל וזה, וברגע שהם הלכו לישון, ואבנר, הקמנו שהוא יצא אחרי שהם הולכים לישון, אז זה היה כזה נראה לי נקודת שבר, פתאום כל הלחץ וכל החרדה ודאגה, ועכשיו לקראת מה אנחנו הולכים, וזה שהוא לא יהיה עכשיו תקופה, אז זה היה נראה לי נקודה כזאת של רגע איפוס מחדש,
ואז בעצם למחרת התחלנו תקופה ארוכה של כאוס, אולי נקרא לזה, מציאות חדשה. אנחנו, אמרתי, גרנו בסדרות, קצת, כמה שנים מורגלים קצת לעניין הזה של אזעקות, צבע אדום וחוסן. אז זה כן עזר, הכלים האלה שקיבלנו בזמנו כשגרנו שם. אני בתור אימא, שילדים יש להם כן חוויות טראומטיות, אבל זו תקופה ארוכה שהרבה חוסר יציבות מסביב, זה מאוד השפיע. זה שאבנר לא נמצא תקופה ארוכה מאוד. לא היו בתי ספר, מסגרות בכלל, חוגים, חברים, הרבה יצאו בכלל מהיישוב, אז גם הרבה מהחברים לא היו שם, בכלל מותר לצאת מהבית, אסור לצאת מהבית, פתאום הכל סגור, אל תסתובבו ברחוב, זה מסוכן, יכול להיות שיש מחבלים בסביבה, כאילו, ממש כזה, וגם אבנר לא שם כדי שאני אתייעץ איתו, מה דעתך? כדאי, זה באמת מסוכן, אפילו רק לחוות את הדברים הקטנים האלה של לשתף רגע ולפרוק משהו. אז זה פשוט כל הדברים האלה ביחד, שזה ככה יום ועוד יום. בסופו של דבר הוא היה במילואים חודש וחצי, שבמהלך כל התקופה הזאת בעצם לא היו מסגרות. היה יום זום פה, יום זום שם, היה ניסיון ללמוד בבית ספר במקום אחר, אז בעצם הייתי צריכה להסיע ולהחזיר, כי אין הסעות גם בגלל המצב הביטחוני. קיצור, כאוס. כן, כאוס. משהו שעוד לא חוויתם עד עכשיו, לאורך של התקופה של חודש וחצי, 3 חודשים. כן, זה באמת לא חווינו את זה. גם אחרי שהוא בעצם חזר מהמילואים, הוא עצמאי, יש לו עסק, אז ההיעדרות הממושכת שלו מהעסק גרמה לזה שהוא עוד על אחת כמה וכמה, אם באופן רגיל, בן אדם עצמאי, הוא חייב להיות בעסק שלו בשביל לתפעל אותו, אז אחרי ההיעדרות ממושכת, אז על אחת כמה וכמה היה קריטי. אז זה גם כן, אני אומרת שהוא חוזר הביתה, אבל לא באמת חזר הביתה. כן. ואם אנחנו התאספנו לדבר היום, בעיקר אולי על ילדים, איך זה השפיע על ילדים ואיזה שאלות או דילמות נעמדות לפנייך בתור זאת שמלווה אותם, חווה אותם, רואה אותם? מה? אני חושבת שקודם כל היה לי מאוד חשוב שלא ישמעו חדשות. זה היה אולי אפילו קצת יותר מדי, פשוט כי הם צריכים לדעת קצת מה קורה. אבל בהתחלה זה היה ממש, פשוט ידעו שיש עוד פעם מבצע צבאי, לא מעבר לזה, ויש קצת טילים, והמבוגר ביותר הוא כמעט בן 10, והקטנה ביותר היא די תינוקת. אז לאט לאט עם הזמן ככה חשבתי שאולי כן כדאי לחשוף אותם, זה היה נראה לי איזושהי דילמה של מה לחשוף ומה לא, והם צריכים לדעת למה אין בית ספר כל כך הרבה זמן. הם צריכים קצת לדעת מה קורה, בסוף הם ישמעו על זה מבחוץ. מצד שני, כן. מספיק חרדה. זה מה שקרה אצלנו, שאנחנו ניסינו ממש לעטוף את הילדים באיזושהי בועה, ואז פתאום הוא חזר מבית ספר ואמר, אתה יודע שבעזה הצבא שלנו חזק ויש... לא הייתי מוכנה לזה, כי אמרנו, טוב, לא, אבל אנחנו חייבים להתכונן למצב שבו הם יבואו מבחוץ והמידע יגיע אליהם. כן. זה היה מאתגר. זהו, אורי אמרה לי משהו מצחיק, הבת הקטנה שלנו. לפני כמה ימים היא ראתה איזה משהו, ואז היא אמרה, טוב, אבא, סיימתי, אני הולכת, אתה יכול להחזיר לחדשות. היא כבר יודעת. אבל כן, מנסים להגן. אולי באמת זה שלא היה בית ספר, קצת עזר לי לשמור אותם בבועה הזאת. זהו, אין עוד גורמים חיצוניים שמשפיעים. והמעט שעה היה בזום, וגם זה, כמה מפגש חברתי יש להם בזום, זה לא באמת, הם לא יכולים לדבר אחד עם השני. אבל קצת טלפון וזה, אז ברור היה לי שהם כן יודעים, אז ניסיתי קודם כל גם להגיד להם שלא צריך לקרוא חדשות, כי זה, יש שם, לא הכל מתאים לגיל שלהם, וגם זה, בקיצור, פשוט אמרתי להם שזה לא, שאין בזה הרבה תועלת, וכן, אחרי תקופה מסוימת, אחרי אולי כמה ימים, אמרתי להם בקצרה שיש טיפה יותר מבצע, ושזה יכול להיות טיפה יותר ארוך, וגם אבא שלהם במילואים, אז
גם את זה היה צריך להסביר. ואני זוכרת איזה פעם אחת, שהתחילו לחזור חלק מהחטופים לארץ, והיה שם, הבנתי שזה, הם כן צריכים כבר קצת לדעת יותר, מאשר רק הצבא בעזה, יש טילים, וזהו בגדול. אז סיפרתי להם קצת שחוזרים חלק מהחטופים, ושהיה גם איזה עניין אז עם הסולר בבית חולים שיפה. בקיצור, אז אמרתי, טוב, אני אראה להם קצת מהחדשות, איזה סרטון, שרואים שם את הצבא נכנס, וזה דברים שהם באמת ככה מסוננים, ולא רואים שם דברים קשים, שהם רואים רמות אפר וטנק, וחייל הולך אחד אחרי השני, וקצת הסבירו על שיפה שיש שם את החמאס, ושהוא מנצל את התשתיות האזרחיות. בקיצור, זה היה בשבועות הראשונים של המלחמה. ואז, לפני איזה שבוע, איתי, אחד הילדים, הראה לי ציור שהוא צייר בבית ספר, שזה אולי חודש וחצי אחרי אותו סרטון שהוא ראה, והוא צייר את זה, את הבית חולים הזה ואת הצבא, ואמרתי לעצמי, כמה זמן לוקח לילד לאבד חוויה אחת, וגם היא מסוננת שהייתה לו. ואני כל כך שמחה שבאמת לא היה לו הרבה לאורך הזמן. כי גם ככה אני רואה אצל כולם את העניין הזה של החוסן הנפשי, שהוא יורד, שלא מפחדים להיות לבד בבית, תמיד זה הצל שלי. כל מקום שאני הולכת, הולכים אחריי, או אחד עם השני, ועוד כל מיני דברים. אז לפחות, אני חושבת שזה אולי אחת הדילמות שהייתה, ואני שמחה שהצלחתי באיזשהו אופן לסנן את המידע, וכן, זה חשוב. אז השאלה נשאלת, עד כמה ילדים יכולים לספוג ומה יצא מזה? כן. כי אני חושבת שהרבה הורים, לפחות בשיחות שקורות לנו בחיים, שואלים את השאלה, מה יצא מילדים? האם הם יצאו בסדר? האם הם יהיו עם צלקות כלשהם? האם הם יהיו טראומטייסט על ידי? אני גם יכולה לשתף דוגמה, שאחרי חודש וחצי שהיה יחסית שקט פה איפה שאנחנו גרים, פתאום הייתה אזעקה. אזעקה שאחרי, היו אזעקות בתחילת המלחמה, ואז היה חודש וחצי רגוע, אז כבר בהתחלה הילדים אמרנו להם, אתם יוצאים החוצה, תהיו רק ברחוב, כדי שתוכלו לרוץ מהר הביתה, אז זה כאילו כבר היה חודש וחצי של שקט, אז כבר הייתה קצת מין שעננות כזאת באוויר, ובסדר, אתה יכול ללכת קצת יותר רחוק מהרחוב, תלך לפארק, אתה יכול ללכת לפארק. אז איתמר שלנו, בן 8, הלך לפארק, ופתאום, אזעקה. אבל בתזמון מושלם, אם אפשר לומר, בזמן שהאזעקה התחילה, האורות של הפארק קבעו. וזה בדיוק היה גם התפר הזה בין היום לערב, בין באור. סליחה. כן, בשישי בערב. כן. אז היה די ריק. היה די שם ריק. בפארק. נכון. אז, ופתאום אזעקה, האור קבע, והוא מספר שהוא פשוט, הוא אמר, אני חשבתי שאני עומד למות. זה מה שהוא אמר. הוא זרק את האופניים לצד, פגע בברך שלו גם, והתחיל לרוץ. עכשיו, בהליכה מהבית שלנו לפארק, זה בערך בהליכה איטית, בכיף, זה בערך 5 דקות. אז, ויש לנו 1.5 דקות להיכנס לממד, והוא רץ, והוא הגיע הביתה, עוד לפני שהאזעקה הספיקה להסתיים. והוא פתחתי לו את השער, והוא רץ, הוא קפץ לי לתוך הידיים, בוכה, נכנסנו לממד, והוא לא רצה לצאת מהממד למשך 2 שעות. אחרי זה, והוא אמר, הלב שלו קפץ, דפק כל כך חזק, והוא התחיל לבכות, והוא פשוט היה, הוא רעד. הוא ממש רעד מלחץ, וכל מה שיכולתי להגיד, זה לחבק אותו, ולהגיד לו, אתה צודק, זה קשה. היו גם פיצוצים. היו פיצוצים, זה היה ממש מעלינו, זה היה ממש קרוב. וכאמא פשוט אמרתי ליואל, אמרתי כאילו, כמה חבל לי שזאת המציאות שהוא גדל לתוכה, כאילו פסטורלי, הוא נוסע באופניים, בפארק וזה, ובום, ברגע אחד, המגדלה שידרה לו איך לרוץ. תודה לאל שיש לנו מגדלה. נכון. וישר שידרה לו לאן להגיע, לרוץ מהסכנה, ולקח כמה ימים בשביל שהוא יחזור לפארק. ממש, לקח כמה ימים. כמה שעות לצאת מהממד, כמה ימים לפארק, זה פשוט היה לי נורא חבל.
זה באמת מה שאני גם שומעת מאמהות, האם לא חבל שילדים בגיל הזה צריכים להתמודד עם עניינים כמו מוות, אובדן, חטופים, אגרסיה, מלחמה, פיצוצים, מה זה יעשה לילדים? כן, בדיוק. כי אם אנחנו רוצים או לא רוצים, המתון בנו, רצון של הילדים שלנו, גם לנו, האמת, אבל כמה וכמה, גם לילדים שלנו יהיו חיים טובים. כשאני שואלת את ההורים מה זה חיים טובים, הם מסבירים שזה חיים ללא טרגדיות, ללא אובדנים, ללא מחלות, ללא תסכולים, ללא בגידות מהחברים, ללא. מושלמים. טובים כאלה. ואני שואלת עד כמה זה באמת אפשרי. כמה זה ריאלי, כן. וזה מחזיר אותנו לאחד מהפרקים ששם דיברנו, שאנחנו רוצים לבטל רגשות לא נעימות, ולחוות רק רגשות טובים. טובים, נעימות, נעימים, רגשות נעימים. נעימים. ולחוות רק רגשות טובים. עד כמה זה ריאלי? אני גם זוכרת רגשות כאלה שאני חוויתי מין התפכחות כזאת, אובדן התמימות. ומצד שני, בגלל שאנחנו מכירים את המדינה שלנו, שזה לא המלחמה הראשונה, ואולי גם לא האחרונה, ואנחנו מוקפים באויבים ועוד קשיים שיש לנו, נכונו לנו לחיים שלנו פה. אני חושבת שבסופו של דבר זה מכניס אותם לחיים האמיתיים, מכין אותם להתמודד, בונה בהם חוסן. אני זוכרת שאני בתור ילדה מלחמת המפרץ, אבל אני צוחקת על זה, מה זה מלחמת המפרץ? זאת אומרת, מה שהם חווים היום, זה כלום. רצתי פעם אחת לממד שלנו, אפילו לא היה ממד, זה היה חדר אטום, עם איזה מסכות האלה. וזהו, כאילו, זה הייתה החוויה שלי, ואחר כך הלכנו לטייל, כל המשפחה ראינו איזה בור שהיה מאיזה טיל. והילדים שלנו גדלים למתיות אחרת, שהם יודעים הרבה יותר טוב מה זה הזקות, הם שומעים את הפיצוצים, אנחנו גם קרים יחסית קרוב לעזה, אז שומעים לאורך כל היום, כמעט כל יום, פיצוצים מאוד חזקים. אז בסוף זה לא נעים, זה לא החיים המושלמים האידיאליים, אנחנו לא חיים בניו זילנד, באיזה מקום אחר, אז פה אנחנו חיים, פה אלוהים שם אותנו, פה נקראנו להיות ולחיות, ואני יודעת שכל הדברים האלה שאני חובה והם חווים, בסוף בונה אותם להיות מה שהם יהיו בעתיד. כן, אבל גם כן. נשאלת השאלה של, אוקיי, נכון, אנחנו גרים פה, אבל עד כמה? עד כמה אנחנו גם שולטים על זה. כאילו, יש לי גם דוגמה של עליי, אישית, שאני גדלנו באזור שהיו הרבה פריצות, ופרצו לנו הביתה הרבה, ועד היום אני רואה, ממש הלכו מעליי פעם אחת, ופעם אחת שמעתי מישהו מרעיד את החלון, וזחלתי להורים, וחשבו שיש לנו כסף או משהו. כל פעם התאכזבו מזה. בדיוק. מצאנו את הדברים מפוזרים בגינה. כל המאמצים. אבל האמת שגנבו לנו את הרכב פעם אחת. אבל עד היום, הבית שלנו הוא בהגזמה של מבצר, כזה בלילה. כמעט בלתי אפשרי לפרוץ, אז אני רואה איך זה משפיע עליי, גם אולי לא טוב. כאילו, זה בנה את המוכנות הזאת, אבל גם, זאת השאלה של מה הקו בין, או אם יש לי, נגיד, אני זוכר עם הבן הראשון שלנו, איתמר, שהוא נולד, אז הייתי לוקח, אפשר להגיד, סיכונים איתו, נוסע איתו בסקייטבורד, שאני מחזיק אותו, ואיפשהו בראש, זה כאילו ברור ששמרתי עליו, אבל גם ידעתי שבשבילו זה משהו מאתגר, אז אמרתי, טוב, אני לומד אותו להיות חזק. אנחנו חיים בישראל, הוא צריך קצת חוסן, כאילו איפה האיזון הזה של מה לעשות? בתור, יש דברים שלא שולטים עליהם, כמו מלחמה, אבל איפה הקו הזה של לחשוף אותם, או לא לחשוף אותם? זאת שאלה שיש לי. כן.
כן, אז השאלה באמת, האם דברים וקשיים שאנחנו עוברים כרגע, או עברנו בקורונה, או נעבור בעתיד עם דברים, האם זה בונה את החוסן, חד משמעי, או שלא תמיד. אני חושבת שחשוב לנו להיזכר, יש לנו נטייה לכולנו לחשוב שמה שאנחנו חווים עכשיו באמת קורה כמעט פעם ראשונה, כי זה קורה פעם ראשונה לנו, בגודל כזה, בעוצמה כזו. אבל טוב להיזכר שברגע שנולדנו, העולם היה קיים איזשהו מאות או אלפי שנים קודם. ואנשים עברו דברים קשים. כן. מלחמות, קטסטרופות, פנדמיות, דברים מסוג הזה שאנחנו חווים. ואז להסתכל, אפילו היום בחברה יש ניצולי שואה שעדיין איתנו, אולי הם היו בגילאים של ילדים שלכם. אז, לפחות האמא ואבא שלי, 87, 83, הם היו ילדי מלחמת השנייה, ניצולי שואה, שעברו את הקטסטרופה בתור ילדים. מה זה עשה להם? האם, ואנחנו יודעים, אנחנו מודעים שחלק מהאנשים נבנעו מזה, יצאו, השיגו מסקנות שצריך לחיות, צריך לשמוח, צריך לבנות את המשפחה, להכניס, להשקיע. והיו כאלה שעברו אותם חוויות, והם לא יצאו מהשואה. הם יצאו מהשואה פיזי, אבל הם נשארו בשואה באופן מנטלי ונפשי. והם משפיעים גם על הילדים שלהם, ככה. אז כולנו עוברים חוויות קשות, לא כל חוויה קשה יהפוך להיות טראומטית, ולא כל חוויה טראומטית יתפתח לדיסאורדר, להפרעה פוסט-טראומטית. אנחנו יכולים לדבר על זה בפרק אחר, כי באמת יש מה לעשות, כדי למנוע מחוויות קשות לעבור לטראומה, ומטראומה לעבור להפרעה. יש מה לעשות. אבל אנחנו היום רוצים קצת לחשוב האם קשיים בונים את האופי, את החוסן, או לא. ומה נעשה, איפה האיזון. אני רוצה לעשות סקירה בדקה אחת, ולהציג לפניכם ילדה, שהיא סבתא שלי, בבושקה מניה, בבא מניה, שהיא גם הייתה ילדה, היא נולדה ב-1911, למלחמת אוטוטו, הייתה מלחמת העולם הראשונה, ששם נהרג האבא שלה. האמא שלה נהרגה בזמן הפוגרום. אז היא הייתה יתומה בגיל 3, שעברה לגור בבית של דודה ודוד. שנתנו לה דברים בסיסיים, אבל היחס כלפיה היה כמו יחס לסינדרלה כזו. בנות שלנו ילכו ללמוד איך זה נקרא? בית ספר יהודי, ואת נשארת לעשות, כן, בחדר בדיוק, ואת נשארת לעשות משק בית. ניתן לך א' ב', תקראי, אבל את לא הולכת לבית הספר. אחר כך מהפכה. אחר כך מלחמת אזרחים ברוסיה, אחר כך רפרסיות של סטלין, אחר כך מלחמת העולם השנייה, אחר כך הם היו מפונים לסיביר, אחר כך הם חזרו והיו ללא בית, כי מי שגר באוקראינה באותו זמן, חשב שאין בעלים וליהודים אין ניירת, אז זה הבית שלנו, וזה שאתם חזרתם בעיה שלכם, אז חסרי בית. ואז הם גרו במטבח של אח שלהם 7 שנים, 5 נפשות. במטבח? במטבח של האח, 7 שנים. וואו. וואו. ואז היא תלמינה. אז תתארו לעצמכם, אם והיו שואלים הורים ב-1911, שנולדה להם ילדה, האם זה מה שהם תכננו? האם זה מה שהם קיוו שיהיה לילדה חיים טובים? לא, ולכן אני אומרת, יש דברים שלא בשליטתנו. אנחנו רק יכולים לאחל שלילדים שלנו יהיו פחות קטסטרופות, אבל זה לא בשליטה, ולהתאבק שם ולהיות מתוסכלים מזה שקרה להם, זה רק מכעיס אותנו. למה קלקלו לילדים שלנו את הילדות, שהייתה יכולה להיות יותר עם שמש
שמיים ויותר זמן למשחקים, אבל לא שואלים אותנו. מישהו אחר כותב סיפור חיי של כל בן אדם. לנו יש רק יכולת לעשות שרטוט ולשאול האם זה איכשהו מסתדר לספר של חיינו. כן. אבל מה כן? מה בשליטתנו כן בחיים האלה? ובשליטתנו בתור הורים להבין מה החזון שלנו עבור הילדים שלנו. אם זה לתת להם מין מחנה כזה כפר נופש, שבו יש חבילה הכל כלול, חדר נקי, אוכל מוכן, בגדים בבקשה, אולי קצת תחכה, אבל אולי יומיים תחכה ויהיה לך נעליים שאתה רוצה. האם זה אנחנו מכינים אותם בתור הורים, גם מנטלי, לכפר נופש, כי זה מה שאנחנו רוצים להעניק להם, וכל דבר שנכנס לכפר הזה, או למלון הכל כלול, הוא מפריע לחזון שלנו. אם זה ילד שמשפיע עליו רע, זה לא היה בחבילה הכל כלול. אני רציתי אותם בחממה שלי. אם זה מורה שלא מסתדר עם הילד שלי, ולא רק עם הילד שלי, עם כל הכיתה, אז זה גם מטלטל את החזון של הכיתה טובה, ניסיון למידה מצוינת. האם זה אותו ילד שלא מציית, לא מקשיב, לא משתף פעולה, לא מכבד? כל דברים האלה מטלטלים את החזון של הרצון לתת לילדינו כפר נופש. מול חזון, שאולי אנחנו בתור הורים יכולים לייצר מחנה, אימונים לחיים אמיתיים. ששם יש קושי, ששם יש ילד שדוחף אותך, ששם יש מורה שחסר לצדק, חסר להבנה של התקשורת או משהו. האם יש אח שמציג? האם זה מחנה אימונים שכן זה כל קושי שהוא חלק מהחיים, אנחנו בתור הורים יכולים לקחת כדי לבנות אותם לחיים אמיתיים. מתחברים לזה? מאוד. כן. ההבדל בחזון יעשה כל השינוי. אז אם ובעבר, לפני משברים כמו קורונה, כמו מלחמה, הייתה לנו איזושהי אשליה, ציפייה, רצון מוטה, אז היום זה הזמן לחשוב שאולי לא זה מה שצריך להיות איתנו הלאה, אלא בעתיד רצון להכין אותם לחיים אמיתיים. איך עושים את זה? אתה רוצה לדבר? אני אעלה פשוט עוד משהו שאני חושב עליו, ששמעתי לא פעם, ואולי אפילו יש זוג צעיר שמאזין, שאומרים אפילו, טוב, איזה עולם, למה שאני אפילו יביא ילדים לעולם הזה? נכון. למה שאני אעשה להם את זה? שאלה לגיטימית ולא חדשה. אנשים אחרי שואה נעמדו ושאלו אותה שאלה. אחרי כל הזוועות, כל מה שקרה לנו, אחרי שאיבדנו אחים, אמהות, סבים, אחרי שראינו רוע באולטימטיבי שלו, האם כדאי להביא את הילדים לעולם? אז השאלה שאנחנו שואלים חדשה לנו, אבל היא לא חדשה בעולם שהתמודד עם זה. נכון, ואם הם לא היו מביאים את הילדים, אז לא היינו פה. לא היינו. אף אחד לא היה יושב פה. נכון, גם סבא שלי הוא ניצול שואה, וההורים, אמא שלי ודודה שלי, הן מספרות, כאילו, כמה חווינו, כמה עברנו, כמה הטראומה שלו השפיעה עלינו, וזה, כמו שאתם אומרים, זה חלק מהחיים. אנחנו גם ספציפית די דוגלים בלומר את האמת לילדים. ולא כאילו, לנסות להעביר להם להנגיש להם. לסנן, כן? אני קוראת לזה, אני אוהבת להגיד לתווך. אני אוהבת לתווך לילדים את מה שקורה בעולם, בצורה שאלוהים נותן לי חוכמה לפעמים פחות, אני פחות נעזרת בו, אבל להגיד להם פשוט את האמת, ואני רואה שהם גם באים אליי, הרבה פעמים, מתוך מקום שהם יודעים, אני אבוא לשאול את אמא, כי היא תגיד לי את האמת. ואני אוהבת את זה, שהם הולכים לפארק, חוזרים, ואת יודעת, החבר הזה אמר שככה וככה, ואז אני יכולה להגיד,
זה לא מדויק, זה כן מדויק, נכון, הוא צודק, אבל אני מרגישה שיש את הביטחון הזה, אז זה משהו שאני יכולה להגיד שאני די נעזרת בו, בכלי הזה, של לא לנסות לעוות את הדברים, או להגיד להם, כן, כן, אבל אל תדאגו, לכם זה לא יקרה. נכון. גם בסוף, אם תגידי את זה, ואז יקרה ההפך, בדיוק. אז עוד יותר גרוע מאשר לא להגיד כלום. משבר אמון. נכון. כאילו, אבל אמא אמרה משהו והיא לא עמדה בהבטחה שלה או במילה שלה. זה מזכיר לי את האיגרת אל יעקב, קצת בעקיפין. יעקב מאוד פרקטי, כותב את האיגרת כדי לעודד את המאמינים יהודים, כאילו זה כמונו, יהודים משיחים, בזמן הנוראי. זה התקפה לקהילה והם שורדים, עוברים זמנים קשים. והוא פונה אליהם ובונה אותם. והוא מסביר בעצם שניסיון, תקבלו את כל הניסיון בשמחה. ואז הוא אומר, כי יודעים אתם שדרך הניסיון אתם גודלים בסבלנות. ואז שרשרת של הדברים. אז אני אומר בעקיפין, קודם כל הוא פונה אליהם, לקוראים, הוא אומר שאתם יודעים, כנראה שהם דיברו על זה, שתוך כדי ניסיון אנחנו גודלים בסבלנות. אם אנחנו עומדים בניסיון וככה וככה. אז אני אומר, בראש ובראשונה, כשילדים, אנחנו כאילו אמורים להיות יעקב לילדים שלנו. וקודם כל להסביר להם שזה יקרה, בעולם זה יקרה, כן? להרחיב את התיאולוגיה שלהם, אם אפשר להגיד ככה. ולהגיד שזה קורה. ואז באמת, כמו שהוא בונה אותנו, הוא גם לבנות אותם. להגיד שכן, יש ניסיון, בעמידה בניסיון אנחנו נגדל בסבלנות וכל הדברים האלה, ונגיע בסופו של דבר, את יכולה לקרוא כן, לנו, יכולה. אני מתקשה בטח. בקריאה בעברית, אבל אל יעקב א', פסוקים שתיים משתיים עד עד 5. כן. לשמחה גדולה חישבו זאת אחי, כאשר אתם באים בכל מיני ניסיונות, שהרי יודעים אתם כי בחינת אמונתכם מביאה לידי סבלנות, אבל שתהא הסבלנות שלמה בפועלה, למען תהיו שלמים ובלא דופי, ולא יחסר לכם דבר. איש מכם אם יחסר חוכמה, יבקש מאלוהים הנותן לכל, בנדיבות ובלא גערה ותינתן לו. זה גם דוגמה יפה של התנ"כית מהאלוהים. הוא לא מונע מאיתנו לתת, אם אנחנו צריכים. לבקש. יעקב אומר, פשוט תבקשו והוא ייתן. ושלא יהיה לכם ספק, הוא ייתן את זה. וגם מעניין באותו פרק פסוקים 16, הוא בעצם מסביר מה ההבדל. הוא לא מסביר את זה ככה, אבל אפשר להבין מה ההבדל בין הפיתוי וניסיון. ההבדל הוא איך אנחנו, מה אנחנו עושים עם זה, איך אנחנו מפרשים את זה, מה אנחנו עושים. כשאנחנו עומדים בפיתויים, אנחנו עוברים את זה, וזה ניסיון עבורנו שזה משפיע לטובתנו, אבל אם אנחנו מתקפלים והולכים על פי התשוקות שלנו, הוא מסביר את זה גם שרשרת שלה. נכון. אז שם זה באמת פיתוי ואנחנו נופלים. אז זה צריך לתת כלים האלה לילדים שלנו. ואם אנחנו נתקעים ולא יודעים מה, אז פשוט לבקש את החוכמה, והוא ייתן את החוכמה. ואנחנו דיברנו על זה לא מזמן, שאמרנו, צריך לזכור שיש לנו את הכלי הכי גדול, שזה האדון, אלוהים, ואת דברו, ויש את כל המידע בדברו, ולזכור שבעולם צרה לכם, אבל אני ניצחתי את העולם, וזאת ההבטחה הכי גדולה שלנו, וזה גם כיף, אני מרגישה שקל לי ככה גם לעזור לילדים, שהם, מה יהיה? למשל, הילדים שלנו ממש חיכו לרגע שיהיו הזקה, כי אנחנו ציידנו את כל הממד באוכל וממתקים ושתייה וזה, וכל אמרו, מתי תהיה הזקה? אנחנו רוצים לאכול את האוכל הזה. אז זה היה רגע כזה חמוד של, עם כל הצרה שיש בעולם, אנחנו הצלחנו לתת להם איזושהי מעטפת הגנה, ולתת להם להרגיש מוגנים, שאם יהיה משהו אנחנו נהיה בסדר, אבל כמבוגרים,
זה מקל לחשוב שהוא ניצח את העולם, הוא ניצח את המוות, אז איכשהו אנחנו יכולים למצוא את הפתרון בו, פשוט צריך להמשיך לפקס את המבט ואת הראייה עליו, שזה קשה. בלי צרות אין צורך במושיע. כי אם אני יכול לבד, למה אני צריך מישהו גדול יותר ממני לבקש ממנו עזרה? אז בצרות אלוהים מכין אותנו וגורם לנו לפנות אליו ולבקש עזרה. ואם נוכל לעשות ולהעניק את זה לילדים, ואיך עושים את זה? אני חושבת, תמיד אני אומרת, איך לתרגם להורים שזה יהיה ויזואלי, מובן. ואני אקח לדוגמה, אם אנחנו מדברים על מחנה אימונים, כדורגל. כל הורה מדמיין לעצמו שהוא לוקח את הילד לכדורגל, לכדורסל, לכל ספורט אחר, ויש שם מאמן. יש לנו הרבה ניסיון עם לשבת באימונים, בערך 14 שנה ישבנו עד היום, והסתכלתי על מאמנים, והיו לנו מאמנים טובים, מאמנים פחות טובים. מה מאמן טוב עושה? יש לו קבוצת ילדים. הוא רואה בכל ילד, בכל שחקן, מה הדברים חזקים בו, שכבר בורא עולם ברא ונתן להם ככישרון. אותם הוא מחזק. והדברים של השחקן הזה, כי אין שחקן שיש לו את הכל. ויש 12 שנה או 20 שנה, או כל הקריירה להתאמן ולהשתפר באימונויות, אפילו אם אתה, מה זה נחשב? כישרוני. אז מה שחסר לך, הוא עובד על זה, והוא לא ממהר. אתם יודעים שמגרשים של כיתה א' הם לא לאורך אלא ככה, והם לא משחקים 90 דקות אלא 20-20, כי מאמנים מבינים שזה תהליך, וילדים לפי ההתפתחותם יכולים, אנחנו לפעמים שוכחים. אנחנו רוצים שילד בן 5, אחרי 2 פעמים או 9 שאמרתי לו יעשה, מאמנים לא מסתכלים על זה ככה, הם יודעים שיש להם דברים לפתח בכל שחקן. אז הוא מסתכל על שחקן אחד, הוא אומר, מכדרל בשני רגליים, לא צריך להסתכל על הכדור תוך כדי שהוא רץ, הוא רואה כל המגרש, כדור דבוק לו ברגליים, כישרון אדיר, על זה אני לא צריך לעבוד, זה אלוהים נתן לו לידה. להתחיל? מלכתחילה. מההתחלה. מלהתחילה זה גם בסדר. משהו יצר אותו ברחם, אבל מה? חסר לשחקן הזה, ותחשבו על השחקנים שלכם במשפחה. לכל אחד יש 5, 4, 6 יש, כאילו ממש נבחרת. אז הוא מסתכל, אומר, לשחקן הזה, הכל בסדר עם הרגליים וטקטיקה וראייה וזה, אבל מה? חסר לו, כשהוא יוצא למשחק האמיתי, חסר לו אגרסיביות במשחק. הוא יותר מדי ממשפחה טובה, עדין, עושה, מצפה לחוקים, פתאום יריב, שובר כל החוקים, עושה כל העבירות עליו, בשביל שהם לא ינצחו, זה החיים. אם זה ילדים שלנו יתמודדו כל הזמן, יהיו אנשים שלא ירצו שאתה תצליח, שיפריעו, שישפיעו, אז הוא רואה שחסר אגרסיביות לשחקן הזה, ויקח אותו בצד, אם הוא מאמן טוב, ויגיד, יש לך הכל, אבל שנה, 2, 3, אנחנו עובדים על התכונה לעמוד מול הרע. איך? נפתח ביחד, לרמות, גם לעשות עבירות, זה משהו אחר, להתגלגל, ליצור, לא משנה, אנחנו ביחד, כי אתה יודע מה המטרה שלי עבורך, למען טובת ההכנה, נעבוד על זה ביחד ויש לנו שנים. שחקן אחר, אגרסיבי, טוב, מה זה אינדיבידואליסט? כל מה שהוא רואה זה הוא מבקיע גול. הוא מוכשר, יש לו הכל, אבל הוא לא סופר כל מי שבקבוצה. מאמן טוב יגיד, נעבוד על זה, אנחנו פה, קבוצה, משפחה, אני כל הזמן מתרגמת. קבוצה זה משפחה עם כמה שחקנים, גדולים כמאמנים, שעדיין צריכים אימון גם כן, אנחנו עד שנמות גם צריכים להתאמן על התגובות שלנו, כן. על הסקרנות שלנו, אבל הם אומרים, אוקיי, לשחקן הזה חסר
להוריד את האנוכיות. לשחקן שלישי עוד דבר. אז אם ואנחנו לוקחים את הדוגמה הזו ואומרים, יש לנו תהליך לפחות 18 שנה לכל ילד. האם אני עושה את זה לא בחטף, לא אחרי עבודה צריך להכיל, להשקיע ולעשות, האם אני באמת מאמן שעליו אלוהים בחר מי יהיה בנבחרת שלכם, העניק את הילד שבמסגרת הבית שלכם, הוא צריך לקבל את הכלים. ואתם תגידו, אנחנו איתך ביחד. יש לך את זה תמון, יש לך את זה, על מה שאנחנו... ואז הוא מוציא אותם למגרש, ובמשחק הוא לא שם. הוא נותן להם להפסיד, הוא נותן להם לנצח, הוא נותן... כי כל מה שהוא רצה להכין קודם, הוא נתן באימונים. אבל גם כל הכישלון או ניצחון, הוא גם לוקח אחר כך לאימון לשבוע הבא. אם ניקח הורות במובן הזה, מה אנחנו יכולים? לא להימנע מתסכולים, לא להימנע מכעסים, לא להימנע מילד רע שמשפיע, ממורה שלא מבין, מחוסר צדק בקהילה במסגרת הזה, אלא לקחת את זה ולהגיד, זה חיים אמיתיים, ביחד עם הילד, בהתייעצות עם אלוהים, כי אולי אין לי פתרון לכרגע, אנחנו נפתור ונחזק אותו לזמן מה. ניתן לו כלים, וכשהוא יצא מהבית, הוא יהיה עצמאי לעמוד, להתמודד, וימשיך את הדרך שהוא התחיל. זה הכיוון. הרבה אחריות. בתור מאמן. כן, אם אני מסתכלת על עצמי, אני חושבת, אני לא יודעת אם מגדירה, טוב, ברור שזה טווח מאוד ארוך להסתכל, אבל קשה לי לראות את עצמי בתור, וואי, אני מאמנת, כי אני דווקא רואה את הקושי, את הפעמים שאני לא מצליחה, את הפעמים, במיוחד אם נסתכל על המלחמה, על כמה כולנו היינו, ואולי אפילו עדיין בקצה, וכל דבר קטן זה... אתה בכלל שוכח את הקבוצה, את האימון, אתה כאילו רוצה שעכשיו ייכנס למקלחת. ממש. כאילו, בסדר, תתאמן מחר בבוקר, עכשיו. כן. אחרי זה אני אסביר לך למה, כנס. כן. לא, גם כמה פעמים אני אומרת לך, היום הייתי האימא שאף פעם לא רציתי להיות. כאילו, זה פשוט קורה, ואני קוראת לשעה הזאת של הערב, the golden hour, כאילו, פשוט תנשמי עמוק, עוד שנייה במיטה, עוד רגע זה נגמר, עוד שנייה, ואני רק מחכה לרגע הזה שבו יש שקט, ואז יש שקט, וכולם נרדמים, ואני מרגישה רע. כן, כן. למה ככה זה נגמר? לא, אבל למה יכולתי לשבת איתו, להקריא לו סיפור היום, לעשות לו נעים בגב, לעשות את הדברים, כאילו, היא רצתה שאני אסרק לה את השיער. ואתה רואה את זה רק בדיעבד, שאתה פתאום רגוע. רק ברגיעה, אני מצליחה לראות את הדברים, שאני אומרת, טוב, מחר אני אשפר למחר, ואז מגיע מחר עם הקושי של מחר. נכון. ואתה אומר, אז זה כאילו מין גלגל כזה, כן. שפשוט זה חסד, אני לא יודעת איך כי הורות זה תהליך גם עבורנו. אנחנו השחקנים שמתאמנים. אני תמיד אומרת שילד נולד בחדר לידה, ביחד איתו נולד הורה. אז אם ילד שלנו בן 7, ההורה הוא גם עם ותק של 7 שנים. כן. אז אנחנו גם בתהליך ללמוד איך עושים את זה, עם כל ילד בנפרד. בתור הורים אנחנו עוברים הכשרת מאמנים, ואדון עושה את זה בחוכמה דרך הילדים שלנו. אז זה גם כן. זה תהליך, לנו גם קצת צריך להבין את זה, שזה עובד כך. ולא כל הורים התבגרו, לפעמים ילדים מדריכים ילדים קטנים יותר. אז עד כמה יש לנו אומץ לעצור, כי משבר זה תמיד גורם לנו לעצור ולהתעמת עם הדברים שאולי לפני המשבר לא התעמתנו. אז האם זה לא הזמן לחשוב במה אני בתור ילד של ההורה צריך להתקדם, להתבגר, לגדול? כי כל מה שאנחנו רוצים זה לתת דוגמה לילדים, איך פונים למישהו שיש לו תשובה, איך מקבלים תשובה, איך מפתחים, זה באמת תהליכים.
ומה שאת אמרת זה באמת דוגמה טובה להיות גלויים עם עצמי, מול האדון, וגם עם הילדים, כשפישלתי ויש מקום לבקש סליחה. אז זה גם למידה. זאת אומרת, הם רואים את זה והם קולטים את זה, זה מאוד כן. חשוב. אז כן, אדון לא מצפה מאיתנו שלמות, אבל שאנחנו נמשיך הכיוון הנכון. אז שנפלנו, לקום, לבקש סליחה ולהמשיך איתו. זה מה שחשוב, עקביות באמונה, בכיוון הנכון. גם מהילדים לבקש סליחה לפעמים. כן. והם מבינים את זה. כזה, בוא לחיבוק. מתנצל, אולי זה מה שהכי כואב לי, דיברנו קודם על התמימות שלהם שהולכת לאיבוד, שבסוף אני טועה, ואני מתנהגת אליהם בצורה שאני לא רוצה, שהם יחוו מאף אחד, בטח לא מאמא שלהם, ובסוף אני אומרת, מה, זה לא המושלם שרציתי שיהיה, אני רציתי להיות האמא המושלמת, שתמיד יהיה לי סבלנות, ותמיד אני אגיד את המשפט הנכון, ואדע להתייחס כל הדברים האלה שאני לא מצליחה לעמוד בהם. וזה הכי קשה לי, במיוחד עם תקופה כל כך אינטנסיבית, שהיכולת להכיל היא פחותה, פחות כולם עולים על גדותיהם כמעט כל הזמן, אז כן, אין ברירה, אלא פשוט להגיד סליחה. כי מורה לא צריך להיות מושלם. אני זוכרת מורה בתיכון, הכי אהובה שלנו, שעשינו מרד נגדה, כי הייתה לא צודקת בעניין אחד ספציפי, ולקח לה אומץ והבנה, ובעוד יום אחרי שכבר התכוננו ממש למרוד ככיתה, היא באה ואמרה, אתם יודעים מה, אני חשבתי עוד פעם, ואני חושבת שלא צדקתי במה שאמרתי. אהבנו אותה הרבה יותר, כי היא הייתה אמיתית, היא הייתה אנושית, היא הייתה מבינה, היא הייתה פגיעה, ואם הייתה הולכת נגדנו, או אם הייתה באשליה שהיא מורה מושלמת, או נשברת מזה שהיא עשתה טעות, לא היה נשאר אצלי דוגמה של בוגר, מבוגר, שיודע להיות פגיע ולהגיד, לא מושלם, אני גם בדרך. יש לי קצת ניסיון יותר, קצת חוכמה, קצת יכולת לפנות לאדם, אבל שלמות אין. ואני חושבת ילדים יאהבו את זה יותר. כן. וגם אנחנו נוכל להגיד, אוקיי, נמשיך. כן. משהו שאולי למדתי באמת בתקופה הזאת, זה באמת להגיד להם שגם אני עייפה יותר, או צריכה את הזמן יותר, וזה עוזר להם להבין בעצם את הסיטואציה, מה כן מתאים ומה לא מתאים. ולצערי אין לנו תשובה אם מה שילדים שלנו עוברים יבנה את החוסן ויעשה אותם חזקים יותר, או ישאיר צלקות, כי אין שאלה גורפת, אין תשובה גורפת לשאלה כזו, אבל יש לנו מה לעשות כדי לעשות הכי טוב את התהליך, זה כן. כל כך חשוב. תודה רבה, שאדון ייתן לנו חוכמה, איך להתמודד עם המצבים האלה. קרן, תודה רבה. תודה. סשה וליליאן, תודה. תודה לכם. ליאלי, תודה. תודה לכם שצפיתם או האזנתם. שאדון יברך אתכם, ושיהיה לכם שבת שלום. שבת שבת שלום. שלום. אם כך או אם כך אספר ואומר בנפשי אך שמחה ושלום לי